ודיברנו וצחקנו, אומרת לי, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני זוכר את זה עד היום, זה היה יום ראשון, יש לי שיעור ברמת פנקס, על הדרך עברתי דרכה. אומרת לי, אתה הצלת לי את החיים. אמרתי לה, מה? איזה הצלתי לך את החיים? כולה שם ככה? אומרת לי, הרגעתי שכבר הנשמה יוצאת לה, ככה היא אומרת. אבל השמחה שהבאת לי והמצב רוח, נלחמתי עם כל העוצמה. יש לנו שיר שאנחנו שרים, השמחה תחייך, העולם לפניך. זה הכוח של השמחה, הוא הכוח הגדול ביותר שיש באדם. כי מה זה, מאיפה באה השמחה? מהמחשבה. הרי בן אדם יכול עכשיו לשבת בכלא, יש יותר גרוע מכלא. עכשיו יש לי אחד השכנים פה, הוא יהודי שאני מכיר, מהאזור, אני רואה, הם מקשרים אליי, 0-0-2-2. אמרתי, בונו שלא, מה אתה, מה אני מתקשר, מי זה? אומר, השכן, מה קרה בבית האסורים? קרה ככה וככה, השם מרחם. אתה עצוב או שמח? אומר, אני שמח. אמרתי, למה אתה שמח? אומר לי, עוד יומיים אני יוצא. זאת אומרת, הוא נמצא במקום הכי גועל נפש בעולם. כאילו, לא מקום נעים, סיטואציה מביכה, אבל מה? הוא שמח, למה? כי הוא יוצא. בן אדם יושב עכשיו בחתונה הכי שמחה. מביאים לו זמרים, באבן לו, מביאים לו עופות, פרגיות, קבבים, מנטריקות, נתח קצבים, הכל טוב ויפה. אבל הוא בראש שלו חושב על הדוח שהוא קיבל בחוץ. הוא שמח או עצוב? עצוב. למה? אבל אתה בשמחה. השמחה זה לא המקום, זה לא הסיטואציה, זה המוח. הוא מביא את השמחה. עכשיו תקשיבו טוב. אני רוצה, בעזרת השם יתברך, שהילדים שלי יהיו ילדים טובים. הלוואי. ואני גם מאחל לכם. איך אנחנו, אחד הרעיונות, איך גורמים לילד להיות ילד מחונך. אחד הדברים, אחד, לא זה, לא כל הזה, אבל אחד. אמא אחת מספרת שהילד שלה בן 15 עצור. מה קרה? גונב פה, גונב שם. מקשרת לרב, יגאל, אומרת לו, הרב יגאל, תשמע, הילד ככה וככה. אומר לה, השם יברך אותה, אומרת לו, תשמע, אני מגיל קטן ידעתי שהוא יהיה גנב. אני ידעתי שהוא יהיה, הייתי רואה. ומה היית אומרת לו? הייתי אומרת לו, אתה גנב? למה אתה ככה מתנהג? אומרת לו, לא מגיל קטן ידעת שהוא יהיה גנב, אלא את עשית אותו גנב. מה? ילד, אתה מכניס לו למוח בארדיס. יש לך משפטים להגיד לו, אתה ילד טוב. זה לא מתאים לך. אם אתה אומר לו, אתה גנב, אתה מדביק לו תדמית במוח שלו על עצמו. הוא מסתכל על עצמו במראה. מסתכל במראה, מה אני? הוא אומר שאני גנב. הוא ככה אומר עליי. אז הוא ככה מסתכל על עצמו. עכשיו תראו מה זה, זה ככה אתה בונה את הבן אדם. אתה ילד טוב, אתה ילד חמוד, אתה ככה, אתה ככה, אתה ככה, ככה אתה בונה אותו. בא, הוא עזר לאימא, איזה בעל חסד אתה, איזה מידת נתינה יש בך, איך אתה עוזר לאימא, נכון? דרך אגב, למי יותר כיף לעזור, לאימא או לסבתא? לסבתא, למה? סבתא אומרת, הכפרה עליך, יא וולדי, לך תזרוק את זה, ולאימא, יאללה, מושיקו, לך תזרוק. מה, קרה קצת, מילים השתנו, הכל השתנה. אבל עוד פעם, מה זה הכוח של המחשבה? זה הכוח הכי חזק בעולם. שהוא בעצם נותן לאדם את כל העוצמה. אם אדם מאמין ויש לו בלב רצון להצליח ולהתקדם, ואומר, אני אהיה בריא, אני אצליח, אני אראה את הסמכות, יהיה לי ככה, זה מביא לאדם את כל ההצלחה בחיים. אבל אם הוא אומר, מה זה מצב בטטה, זה פה, זה שם, לא יהיה, לא נצליח, לא נביא. אנחנו לא, אנחנו אהבלים, אנחנו לא מוצלחים, לנו לא. מה זה, למה ככה אתה אומר? אל תדבר ככה, תדבר טוב. יהודי קם בבוקר, דבר ראשון מה אומר? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. דרך אגב, אתם שומעים את הרעש של החתולים. בירושלים היה צדיק, קראו לו רבי מרדכי שרעבי. ופעם היו ככה מלא חתולים שהפריעו לו באמצע הדרשה, אז אנשים אמרו, אל תזיזו אותם, שקט. תנו להם להקשיב. טוב, נגמר השיעור, אומר להם, הם סיימו את התיקון שלהם. כולם נדרסו, מתו. אז זה היה, הוא, ככה היה צדיק גדול, כן. היה, גם בדורות האחרונים שלנו, היה הרבה צדיקים. אני לפני 13 שנה, נסעתי לרבי אלעזר אבו חצירה בבאר שבע. אמרו לי, תשמע, פה בשכונה, אמרו לי, תשמע, הרב הזה רב מאוד גדול.
וכדאי לך לפגוש אותו. אמרת לו, מה אני אפגוש אותו? אומרו לי, תשמע, אתה עכשיו יוצא לשידוחים, לחפש קלה, תברך אותו, ואז תכיר אותו, שיבקש ממנו ברכה לשידוך טוב, ואז ככה תשמע עליו, תכיר אותו, זה כיף להכיר צדיקים. טוב, אני נוסע לשם, הוא איזה נסיעה, נוסע ברכבת, הגעתי לשם, אחד לפניי, קצין במשטרה לפניי. אומר לו הרב, מה היה הסיפור? הוא אומר, ברוך השם, השתבר שמרד אחרי 10 שנות נישואים, ברוך השם, אשתו נקלטה בהיריון אחרי טיפולים, הרבה שנים לא הלך כלום, מה שניסו, שום דבר. תודה לאל, אחרי 10 שנים, נקלטה תאומים, השתבר שמרד. אומר לה הדוקטור, הפרופסור, אומר, תשמע, אחד אתה צריך להפיל. זה הימני, שמה הוא לא בסדר, והוא יכול להפיל את השני וגם להזיק חס ושלום.